סרטון חדש של היום שאני משחק אמונג אס ובוא נראה נמצא עם פוסטר עליו ואני נמצא ותירשמו לערוץ ותעשו סאב ואוקיי תערוץ אתמול ובוא נראה אמן זה כאילו שזה לא יצא לי אבל בוא נראה, אמן, וגם אמן שלא יהרגו אותי, אני לא אוהב שיהרגו. לא, זה בסה, יש רק עם פוסטר אחד, אוקיי, יאללה. אני בטים הלא הרוצחים, ואני סכין על הראש, זה. בוא נלך על זה משימה, ואני לא עם פוסטר, אז כאילו. מה אני יכול לעשות במשימה? אוקיי, הבנתי. סיימתי את המשימה הזאת, עכשיו שאלה משימה ככה, אוקיי. אם הורגים אותי זה כזה מבאס. תירשמו לערוץ. אוקיי, עשיתי את המשימה הזאת, עכשיו שאלה משימה. זה ממש טוב, אני ממש... אני עושה את כל המשימה, את כל המשימות הזו. עם פוסטר נפסל נראה, כן? מה אני יכול לעשות? כן, משהו שעשיתי קרה נכון. אוקיי, אני כבר עשיתי הרבה משימות, עכשיו אני... לאן המשימה לוקחת אותי? איפה זה נמצא? למה זה כזה רחוק ממני? מה זה המשימה הזאת? מה זה? כן, פה משהו? יש פה כמו שעשיתי. כל המשימה אחת מכאן, אני צריך ללכת לכאן. וואו. יש כאן הרבה משימות. אבל אני מקווה שלא ירצחו אותי, כי אני רוצה לנצח. ואמרתי לכם, אם אני מנצח, אז אתם חייבים ללכת משהו. לא! על מה דיברתי עכשיו? מה עשיתי? למה אותי לרצור באמצע משימה? נו מה? עכשיו אני רואה. זה שמספר אחד שמתחיל ב-R. איזה מעצבן הוא, אבל מה אני עשיתי לך? במשחק הבא שהולך להיות עכשיו אני אפרק אותו. אני לא יודע, לא חשבתי, כי לא ידעתי כלום. וואי, איזה מעצבן הוא. בפעם הבאה הוא הולך לשחק איתי ואני הולך לרצוח אותו גם. רוצח כבר 2. אותי ועוד מישהו שאני לא יודע. טוב, איזה באס הזה, לא נשעזור לי. בואו נראה את המפה, יש כאן ויש כאן. אני עשיתי כמעט את כל המשימות. תתנו, לא, מה? הוא נראה תמים. הוא השקעה פשוט נראה תמים. ולא הספקתי למעלות את זה למעלה. איזה באסה. טוב, המשחק הבא. רק אמרתי, לא ירצחו אותי, ואז רצחו אותי. בפעם הבאה אני פשוט לא אגיד את המשפט הזה. או שכן. מה הוא קשור? יש איזה פוסטר אחד, אני יודע מי זה. סתם, הוא נשאר עוד, אני נראה לו מה זה. מה זה הלחיצה הזאת? נראה לו מה זה. מה אני עושה? What the fuck? אני אעשה אותו. אני עוד אראה לך מה זה. אני עושה משימות. אני אשכרה עושה משימות. אני לא יודעת אם חלקה משימות, אפשר לעשות משימות. כאילו אני רוח לחיים. אולי יש לי בעד, אולי אין לי. ככה עושים משימות. הופכים להיות... אין לי עוד חצים. אתה הופך להתקרב.
הזה. אני על המחשב, מסתכל מה קורה. אני יודע מה אימפוסטר, אז מה אני מסתכל? וואי, זה מבאס זה. אני בין הכירות, אף אחד לא יודע איפה אני נמצא. אני טס לחלל וחוזר, אני לא נשם פה. איפה יש פה עוד משימות לעשות שאני רוח רפאים? נראה לי סיימתי את כל המשימות של הרוח שאני אמור לעשות. עשיתי עד לכאן. מישהו עוד רצח מישהו. וואי, זה מקרים בטירוף. כמה הוא הרג כבר? נו, תלחצו על המספר אחד הזה. האחד לא צהוב, זה מתחיל בהר, זה מבאס. איך בא לי כבר להראות לו מה זה? אם אנחנו ננצח את המשחק הזה, אז תנו לייק, תירשמו לערוץ, תעשו עוקב, ויאללה בוא נמשיך, בוא נראה מי עף, ומי אם הוא עף, אז איזה כיף אם הוא עף, אז אני שמח בטירוף. הורס פה דברים בבית. אוקיי, בוא נראה כמה אחוז יש לי. יופי, לי 49, לא זז לי ה... למה? מה הם עשו לכם? יש! ניצחנו! תרשמו לערוץ! בבקשה, תרשמו לערוץ, תנו לייק ותעשו אוקיי. ניצחנו! אנחנו אשכרה ניצחנו! אתם מבינים? ניצחנו! אנחנו אשכרה ניצחנו! בוא נעשה 15. אז הנה עוד משחק שלי. טוב. אני ממש הרוצח המסתורי פה. אמן, אני אימפוסטר, אני כזה רוצה להיות אימפוסטר, אמן. תחזיקו את זה בשבילי, בשביל את הסרטון הזה עכשיו. לא! יש עוד רק אימפוסטר אחד. למה? לא רוצה להיות זה... אני אעשה למשימה. יש לי משימה. אבל להיות כאן הרבה משימות. אוי, 29. אני אציל אותנו. לא, אני הולך למות. יפה, מישהו. למה זה נסגר? אני יודע למה זה נסגר. אבל אני צריך להיכנס, נו. יופי. אומייגאד, אני נראה כאילו... רוצה לקרוס. אני טס. לא. מה זה אחרי פה? משימה? לא. אוי, משימה. זה לא משימה. בוא נראה מה קורה, אני רוצה לשאול עוד דקה. יש כאן הרבה אנשים. בוא נראה. הם הולכים להרוג מישהו. איך לא ראיתי את זה? וואי, כמה סקינים מטורפים, מה זה? סקינים ששווים מיליונים. אני לא צריך לשלם כסף על אשכרה המשחק הזה. אשכרה אמונגס, לא. לא יודעים על זה, על רובלוקס. רובלוקס הם צריכים יותר. בואו נראה מה הם חושבים. הם חושבים, what is done? לא, אומרים שזה. מה עשיתי? יופי, כולם אמרו, סקיפ. עשו סקיפ, אף אחד לא עף. פשוט אף אחד לא עף, ואני ממשיך. אין פה משימה, יופי, אין פה משימה. למה לא לקחה לי את המשימה?
למה לקחתי את המשימה, יא דבק? כמה אנשים יש כאן? אפילו משימה אחת, מה זה הדבר הזה? שלא ירצח אותי, גם אני רוצה לראות. הנה הוא יצא, הוא הלך. הוא חזר? מה זה? הנה נראה אותו מחוץ למחשב. יש כאן את הפנדה. פשוט עומד בצד. לא רואים פה כלום. אני אפתור את זה בעצמי. מה קרה? יופי. אני אפתור את זה בעצמי. מה? הוא הלך לכאן. עכשיו זה הלך דרך קיר. הנה לא, איפה שאני יכול... אמן, תעצרו את זה, אני גם בא, תעצרו את זה. מישהו הציל את זה, ואני גם באתי בדרך. אין פה כלום, משימה אחת. כבר עשיתי הרבה משימות. עשיתי יותר מדי משימות. למה לראות? אבל לא קרה כליף. עשיתי כמה משימות עשיתי. מי נרצח? מי רוצח? זה רוצח טוב שראיתי אי פעם. זה רוצח הכי טוב שראיתי אי פעם. והוא רצח 3 אנשים שאנחנו לא יודעים מי הם. אני חושד בזה. כן, אני חושד. אולי, זה נראה טוב גם. זה נראה גם... לא, אני נראה לי חשדתי טוב. נראה לי. בוא נראה מה הם כותבים. מה? למה זה לא 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 אנשים? מה הוא עשה? מה הוא על פוסטר? אז שוב, נמצא לכם, תעשו לערוץ, תעשו עוקב ותעשו לייק. אז יאללה ביי, נפגש את הסרטון הבא של או מיינקראפט, או רובלוקס, או עוד סרטון של אמונג אס. או, לא יודע, נראה בסרטון הבא, אז יאללה ביי.